עמית סגל, עוד משפט שלך. אמנון אומר בעצם שבליכוד כמעט ולא דיברו על העניין הזה של המהפכה המשפטית לפני הבחירות. טוב, אני חייב להגיד שהטיעון הזה הוא מאוד מקומם כשהוא נשמע אחרי שני דברים שכולנו מכירים, כי כולנו כאן למעלה מגיל 20. הראשון שבהם הוא שלפני שנתיים קמה ממשלה שההתנגדות אליה בכנסת הוגדרה כחסרת תקדים ובושה, כאשר העומד בראשה נשבע חזור וישבע וחתום על מסמכים שהוא את הממשלה הזאת לא יקים. אז פתאום להאחז במשהו שנאמר, כי הוא נאמר רק בחצי פה, זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא שלאורך כל ההיסטוריה, ההיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל, מההתנתקות, דרך אוסלו, רצופה בדברים שאו לא הובטחו לציבור, או הובטח שיעשו בדיוק הפוך. הרפורמה המשפטית הזאת דוברה בבחירות, אולי לא דוברה בווליום המספיק, אבל באופן חד משמעי, מי שהלך לקלפיות ידע את זה. You know what I'm having with the D.O.